לפני כן. דני רופ! מה העניינים? בוקר טוב. בסדר גמור, נהנה מהשמש, חבל לך על הזמן. אני רואה, כי מאז שאתה ואני נפגשנו פה על המסך הזה, אני חושב שהרקע שלך הוא הכי כחול ever מאז שהתחלת אצלנו. לא ever, אבל יש את היתודה הימים האלה של אחרי הגשם, כי גם אתמול, למרות שזה המקומי, ירד עוד גשם, וזה ניקה את האוויר, ובסך הכל קיבלנו מערכת גשם בריאה עם כמויות יפות, לצערי גם עם הצפות שוב, אבל היה גשם ממש יפה, עם כמויות גדולות, הכינרת גם עלתה בזה 4-5 סנטימטר, ככה שהתוצאות היו טובות, למעט הנזקים, אבל היום זה יום חדש ושונה לגמרי, יש עלייה קלה בטמפרטורות, יש אוויר נקי, ראות מצוינת, ותסתכלו טוב טוב על מזג אוויר הזה, זה מה שילווה אותנו השבוע, אין מערכת גשם נוספת בשבוע הזה, יש עלייה בטמפרטורות, ימים נעימים מאוד, לילות קצת קרים, אם אתם גרים בירושלים, ברמת הגולן, במקומות הגבוהים, אז הלילות כבר קרים, צריך מעיל טוב, אבל בחוף זה נעים עד קריר, או במקומות האחרים, בקיצור, אם יש לכם מצב לא להיות בעבודה, או לצאת לאיים הירוקים, זה הזמן לעשות את זה, לא חייבים להרחיק, יש לנו מספיק מקומות בארץ גם בצפון, שמי שבמקרה יכול לטייל ולא לעבוד, אז זה הזמן, או להיות בחוץ, לשתות הקפה בחוץ, אלה ימים הכי מלטפים, השמש הכי מלטפת בימים האלה, והטמפרטורות ילכו ויעלו, ואפילו בטווח היותר רחוק, 50 ו-60, יהיה טיפה חמים מהרגיל, זאת אומרת, תל אביב עם 23-24 מעלות, שזה נהדר לתחילת דצמבר כבר, בזמן שבאירופה ובארצות הברית קופים מקור, אז אלה המתנות שאנחנו מקבלים בסוף סתיו הישראלי. רשמית, עטילה, אנחנו עדיין בסתיו. החורף מתחיל רשמית ב-21 בדצמבר, ביום הקצר בשנה. וכרגע, עד קצת טווח התחזית, לא רואים מערכת גשם נוספת, יש לנו קצת מנוחה ממערכות גשם. אורייט, מנוחה ממערכות הגשם, והנה השמש, והנה השמיים הכחולים והחולצה הקצרה של דני רופ. איזה כיף לך שם, אני בדיוק הגברתי פה את המזגן שהקפיא לנו את את האולפן. יאללה, תגמור את השידור וצא קצת לנשום אוויר טוב. לגמרי, ביי דני, תודה רבה. ביי, תודה רבה, יום טוב. תודה רבה.